וואי חבר'ה, התעוררתי, הבוקר די מוזר. אני צריך לשים בגד ים. רגע, אתם תראו, אני רגע שמה אותו. אני אחזיק אותו בידיים שלי. מה זה? לאן נעלם? נגעתי בו. רגע. לא, הציוק שלי לא יעזם בטח. נכון? אומייגוד, נעלם. רגע, לא, הכל טוב. לא, אני אגע במחברת שלי. הכל יהיה טוב, אני בטוח. אומייגוד, אני נגע. רגע, אולי אני אגע באח שלי. בוא לכאן. אל תזוז, די, בא לי לגעת בך. אל תיגע בי, אני חף מפשע! מה זה הפרסומת הזאת? אבל לא עשיתי שום פשע! אני חף מהפשע! זה דבר לא חשוב! איזה כיף, העלמתי אותו. טוב, אולי אני אגע בחבר שלי רון. רון, אני טועה ממך. טוב, אני לא אגע בו. אני אגע בחברת שלי. רגע, סורי. זה דבר מעצבן. טוב, זה לא חוברת. טוב, גם ככה אני רוצה לעשות שיעורי בית. איזה כיף.